הסערה הכי קשה שהייתה במדינת ישראל. תראו מה זה השלג הזה, זה לא כמעט שלג. הברד הזה, זה לא אמיתי. צלמת משהו. שלום. רוני, את רואה את השלג? מיקי, מה אתה אומר על זה? מוזר. מאוד מפחיד. וואו. מה תקלטי את הגוש קרח שיש לי על החלון? רוני, כל לבן. את אוהבת בולשו? לא, את לא אוהבת בולי, נכון? כל לבן, פה באשקלון, כן, מדינת רוסיה, אשקלון. אנחנו נוסעים לנו לבית שנגיע בשלום. אמרתי בשלום. אמן.